או הכי מוכן והכי מקצועי לאותה עסקה, אוקיי. שכמובן בהצלחה. בהצלחה, ותודה רבה לך, אני, ואנחנו אומרים שלום לעורך דין רבקה בן צבי פיזם. את היועצת המשפטית של עמותת יד ריבה, ספרי לנו מדוע כל כך חשוב לתת סיוע משפטי לאזרחים ותיקים, באילו מקרים הם פונים אליכם. שלום לך. שלום. שלום וברכה. אני חושבת שבעיקר, בהמשך למה שאמרת, רן, אחד הדברים שמאפיינים את קבוצת האוכלוסייה הזו, שמדובר באמת בקבוצה מוחלשת. זה קודם כל. אבל מעבר לזה, צריך לזכור שמדובר בקבוצת אוכלוסייה שרבים ממנה אגרו נכסים, בין אם הם באמצעות ירושות שהם קיבלו על ידי הוריהם, ובין אם זה באמצעות מה שנקרא זעת הפעם. ובצומת הזו של החיים שלהם, הם הופכים להיות גם תלותיים בשל מחלות שונות, ובשל קשיים פיזיים שונים. בדיוק כאן מתחיל הקושי. ובואו נגיד, וגם חשופים, נגענו פה לא פעם, להרבה מאוד תרגילי הונאה. אם נתחיל באחד התחומים הבעייתיים ביותר, זה תחום הצרכנות. נכון. אבל אם מדברת על משהו הרבה יותר רחב ועמוק, מעבר לנושא הצרכנות שמתקשרים אליהם בטלפון, אלא מדובר באדם או בזוג, שצברו את כל רכושם, כל חייהם, הם מגיעים לשלב שאפשר, והם לא מסוגלים לנהל את ענייניהם, אולי באופן עצמאי. אפילו רגע אחד לפני שאנחנו הופכים לסוג כזה של סיטואציה שבתוכה אנחנו כבר לא מסוגלים לנהל את ענייננו, אני דווקא מעדיפה לדבר על הרגע לפני. הרגע לפני הוא כזה שצריך להכיר בזה שזקנה דורשת הערכות, וזקנה דורשת תכנון. בדיוק כמו הרבה צמתים בחיים שלנו, זה אחד מהצוותים המרכזיים. אנחנו חושבים שישאר צעירים לנצח ולא ככה. אוקיי. תשמע, הכל בראש, זה קודם כל, אבל לא צריך להתעלם מהמציאות. עם חיוך גדול לבוא ולומר... שיחת הכוונה אלינו, כן. עם חיוך גדול לבוא ולומר... אז בואו נדבר על ההכנה או מוכנות לקראת אותו גיל שלישי, מה אנחנו צריכים לדעת, מה צריך להיערך, ואיך אנחנו שאנחנו נמצאים שם, עם מה אנחנו צריכים להיזהר. אז אני אומר, באמת ענה את התשובה הזו גם במסגרת הפניות שאנחנו מקבלים ביד ריבה, עמותה שפועלת בשיתוף פעולה עם יד שרה. צריך לזכור ש... מדובר באנשים שמלכתחילה לאו דווקא מודעים לכך שהם צריכים לתכנן את עתידם. אנחנו ביד ריבה מעניקים הרצאות רבות ברחבי הארץ, בין אם זה בפני צוותים מקצועיים שעוסקים בתחום זקנה, ובין אם זה בפני אנשים מבוגרים ובני משפחות. אבל מה, כשאת מדברת על תכנון עתידם, את מדברת על צוואות, את מדברת על... בדיוק. על מה? בוא נהיה יותר פרקטי. קודם כל, אנחנו מאפיינים... ובהיבט המשפטי שלו. אנחנו מאפיינים, מבחינה סוציאלית, בוא נגדיר את זה ככה, את המצב, מהו בכלל תחום זקנה, מאיזה גיל אני מתחיל להיות זקן, ואיך צריך להתייחס לזקנה. והדבר השני זה באמת הכלים הפרקטיים שאנחנו נותנים, המשפטיים בעיקר. הדבר הכי חשוב היום זה תכנון העתיד האישי, בהמשך לתיקון 18 לחוק, שאני מבינה שבו בתוכנית גם ידברו עליו. הנושא של ייפוי כוח מתמשך, הנושא שעליי לבחור, ובכוחי לבחור, מי מהאנשים שיכולו לטפל בי, שעה שאני כבר לא אוכל לטפל בענייניי. החינוך הזה לתודעה הזו, הוא קריטי מעין כמו, הוא מעבר לכלי עצמו. אותו תיקון 18 למעשה הוא מצב משפטי חדש שלא היה בעבר, שבא ואומר שאנחנו היום עדיין אדונים לגורלנו לקבוע מי אחראי ומי יטפל בנו, ונותנים גם הוראות מאוד ספציפיות כיצד זה יעשה. וזה מחנך אותנו לחשוב הלאה, בהרבה מישורים רבים ונוספים שהם לא רק יפוי כוח. האם העמותה שלכם נותנת מענה גם לנושאים שוטפים, משפטיים שוטפים? בדיוק כמו שאמרתי, אנחנו יודעים, ואני בכוונה כיוונתי את זה לשם עבור צופנו, אוכלוסיית הגיל השלישי, לאותן עוולות צרכניות, אותם מקרים שבהם יש מקרה הונאה וניסיון להטעות את אותם אנשים, בגלל פערי ידע בעיקר. אז באמת אחד הדברים הכי הכי מרכזיים שאנחנו מקבלים לגביו, פניות טלפוניות רבות, וגם עורכי הדין, כ-80 עורכי דין מתנדבים בסניפי הצרה ברחבי הארץ, מסייעים ונותנים מענה בעיקר סביב הנושא של שיווק אגרסיבי כלפי האוכלוסייה הזו, אוכלוסיית המבוגרים בישראל, איך להתמודד עם הדברים האלה. לפעמים מכתב אחד מעורך דין, שמקבל אותך ללא שום תשלום, זה את ההבדל. אני רוצה לדבר רגע, מעבר לשיווק הצרכני, שאתה מאוד נוגע ללבך, לדבר רגע על סוגיה שבעיניי מאוד חשובה. אנשים עובדים כל חייהם. מגיעים לגיל שהם פורשים לגמלאות, מקבלים את הפנסיה, יש כאלה שנמצאים בהסדרי פנסיה ישנים, מקבלים רכיב עוני, סכום לא מבוטל, יכולים ליפול לתרגילי עוקץ כאלה ואחרים, מה לעשות עם כל הפנסיה שלהם, שמענו על מקרים כאלה. האם אתם גם נותנים ייעוץ לאותם אנשים שמקבלים את הפנסיה, אפילו כרכיב עוני, מה לעשות, איך להגן על כספם, באיזה דרך להשקיע? יש פה עצה כלכלית אפילו, הייתי אומר, שצריכה להיות, את יודעת, על גבול הזהירה. נכון. תשמע, יש לנו כ-80
עורכי דין, כמו שהזכרתי קודם, כל אחד בתחומו. אנחנו מקבלים פניות, כ-5,000 פניות שסייענו להם. מדובר בכל תחום, בפנייה שבאמת נוגעת בכל האספקטים של החיים שלנו, היא מקבלת משנה תוקף בגיל זקנה. אז בוודאי שעורכי הדין שמומחים לתחום הזה, מעניקים את הייעוץ המשפטי הראשוני בתחום הזה. למה זה חשוב כייעוץ משפטי ראשוני? כי אני נפגש עם עורך דין אובייקטיבי. עורך דין שאני יכול לפגוש אותו גם בסניף יד שרה הקרוב למקום מגוריי, יותר מ-20 סניפים ברחבי הארץ. רק לומר, שומע... שהטלפון שלכם של עמותה נמצאת על המסך, נמצא על המסך, ואפשר כמובן לפנות אליכם ולהסתייע, כן. אני שומע ואני מקבל את הייעוץ המשפטי הראשוני הזה, ומכאן והלאה אני בצומת דרכים, האם לפנות לעורך דין מומחה שיוכל לבוא ולטפל ולסייע לי בתשלום, או לבחור באיזושהי דרך אחרת. אבל המגדלור הזה של ייעוץ משפטי ראשוני הוא קריטי. מעבר פעילות, לזה... אנחנו מוכרחים לסיים, אבל אין ספק שזאת פעילות מאוד מבורכת. כן. וראוי שתרחיבו את הנוכחות שלכם ברחבי הארץ למען הציבור בגיל השלישי. תודה רבה לך. תודה רבה. עכשיו אנחנו אומרים שלום לעורך דין לירון שיר. כן, שעוסקת בחדלות פירעון, עברנו מהגיל השלישי. שים לב, אולי לגן עדן או לא. אנחנו בגן עדן לחייבים. אנחנו רוצים לדבר על הרפורמה בפשיטת הרגל. מה היה לפני הרפורמה ומה נותנת הרפורמה לחייבים. שלום לירון. שלום וברכה. אז האומנם ישראל גן עדן לחייבים?